את האישה הזאת כמעט הרגתי כמה פעם בידיים שלי מתוך שינה. אני משתין בלילה, אני מפחד, אני לא ישן בחדר. אם אני לא שותה בקבוק הרק ביום, אני לא עולה לישון. אני RPG עובר לי בראש עכשיו. עכשיו אני מדבר איתכם, RPG יריות, אני בתוך הדינה נלחם. אני בתוך הדינה מריח את הריח של הגופות. אני אוסף את הפצועים בידיים שלי, איפה אתם? אתם מדברים פה על הנכים החדשים, שאתם בינתיים הנכים שיושבים פה, ועוד עשרות מופקרים, מופקרים, אני מדבר עליי, אוקיי? עליי, עליו. מופקרים, וסליחה שאני אומר את זה בצורה כזאת בוטה, הדם שלנו, שהדם הנפשי, זה על כל אחד שאמור לטפל. ונתן לך דוגמה, אני הפכתי להיות אלכאוליסט. אני הפכתי להיות עני, עני! בחובות שלי מעלה מ-800,000 שקל. אני מעוקד מכל הכיוונים. אבל לא תיקחו את האחריות הזאת, כל אחד ואחד מכם, תוציאו אותי ואותו ואותו מכל הזבל שנכנסנו לה בתקופה הזאת.